חדשות ספורט, 13 במרץ, קריית שמונה מפגרת לקראת סוף המחצית הראשונה 1-0 למכבי תל אביב משער של דור פרץ, המשחק משודר בספורט 1. הפועל תל אביב הפסידה לסכנין היום 0-1 משער של גס גנים. נתניה הפסידה 0-1 לחדרה משער של אירן רויטמן, וזה בליגת העל. הפועל חיפה ומועדון ספורט אשדוד נפרדו בתיקו 2-2. ביו ודין דוד העלו את מועדון ספורט אשדוד ליתרון 2-0, וקפילות ובוגלים ישבו ל-2-2. הפועל חיפה לא תשחק בפלייאוף העליון. כדורגל, מכבי תל אביב ניצחה בליגת הנוער 4-2 את אשדוד. היום בליגה הספרדית ריאל מדריד ניצחה 2-1 את אלאצ'י. היום במשחק מרכזי בליגה הספרדית חטאפה מול אתלטיקו מדריד. כדורסל היום נהריה מול הפועל באר שבע בליגה הישראלית בכדורסל. וכמו כן, מכבי תל אביב תשחק היום מול נס ציונה בליגה הישראלית בכדורסל. עד כאן חדשות ספורט. שבוע טוב לכולם, המון בריאות ולהתראות.